חזרנו שוב עם הדפדפן. אותו דפדפן שמעביר דפים. מעביר דפים. הפעם יש לו את המטרה כיצד לעזור לי לשחק משחק חשיבה. המשחקים האלה אני משתמש בהם כדי לרענן את הזיכרוני ולחדד אותו כדי לוכל לתפקד. אני כבר בגיל 84, אני חייב להיות רענן, זיכרון, לזכור כל דבר, לקחת כדורים בזמן. אני לא בקו הבריאות כל כך טוב. בין היתר מתברר שבגילים שאני נמצא בו הכפות עור היד הוא חלק. חלק, אם אני מושך כאן קשה לי למשוך את זה, פשוט לא נוח למשוך, לא נוח וקשה לסחם. אני צריך לתמרן כל פעם איך למשוך בלי למשוך את הקלף השני. לכן אני נעזר במקל הזה, דפדפן הזה יותר נכון. זה פשוט גורר לי את הקלף. למשל, לדוגמה, אם אני צריך קלף אחד, אני מהר גורר אותו. מביא אותו לקצה של הזה ומושך אותו. מעביר לאן שאני זה. רק לשם תרגולת. יש שני קלפים, שני קפים. חבילה שלמה, חבילה שלמה. אני מעביר אותה. קל מאוד, קל מאוד. פשוט מאוד, זה העזרה. אז זהו. זה תפקידו הפעם של הדפדפן הזה, כדי לעזור לי לשחק קלפים. לחדד את המוח. מה אפשר לעשות? הגיל עושה את שלו. אני צריך לתפקד באותה בריאות שיש לי. שיהיה לכם שבוע טוב.